וכבר איתנו על הקו יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום יעקב, שלום דורון, ערב טוב. ערב טוב. חבר הכנסת אוחנה, אתה יכול לתת לנו עדכון בתור יושב ראש הכנסת, מה עלה בדבר החקירה של המסמכים שגלעד קריב הוציא מהוועדה הסודית של הכנסת? כן, לפני כ-10 חודשים, פרוטוקול בסיווג סודי ביותר של ועדת החוץ והביטחון, סליחה, סודי, אני מתקן, בסיווג סודי, של ועדת החוץ והביטחון, מצא את דרכו אל העיתון, פורסם ביום שישי, ואני באותו רגע מבין שזה לא איזו הדלפה של אווירה, של רוח הדברים, אלא מילה במילה מתוך פרוטוקול, ואני מבקש מקצין הכנסת למנות קצין בודק, הוא ממנה קצין בודק שמבצע חקירה, מוצא שאך ורק אדם אחד ביקש לעיין בפרוטוקול של אותו הדיון, לאדם הזה קוראים, כפי שאמרת, חבר הכנסת גלעד קריב, הוא עיין בפרוטוקול, סימן חלקים ממנו, אגב, אותם חלקים לאחר מכן צוטטו בעיתון, ובטח השבק הוא פתח בחקירה ושם אותו במרתפי השבק 30 יום. עם פלנלית בעיניים. עם פלנלית, עם ידיים סגורות וידיים פתוחות. אז ביקשתי הרבה פחות מזה. ביקשתי מהיועצת המשפטית לממשלה, לאור הממצאים האלה, החד משמעיים, דרך אגב, לא הספקתי להגיד, הוא עיין בפרוטוקול ביום רביעי שלפני הפרסום. מי שיודע, יודע שהטורים שמפורסמים בשישי יורדים לדפוס ביום רביעי. יש לנו עורך עיתון, יש לנו עורך עיתון לידינו, הוא יודע בדיוק. הרבה, הרבה. זה פורסם בעיתון שלך, לא? לא, בידיעות אחרונות. כן. אז זה הרבה מעבר. אבל מה עלה, עם כל הכבוד, ביקשתי מהיועצת המשפטית לממשלה, שהיא הגורם היחיד שמוסמך על פי חוק, להורות על פתיחה בחקירה נגד איש ציבור, להורות על פתיחה בחקירה. זה לא אומר מה תוצאותיה, זה לא אומר מה העונש, אבל יש מקום... הוא בעדן, יושב ראש הכנסת, מה נהיה? אני מגיע לבעדן, אבל אני רק רוצה להסביר עוד דבר אחד. הכנסת לא תוכל למלא את תפקידה לפקח על הממשלה, אם גורמים בממשלה יבואו ויגידו בצדק, אנחנו מספרים פה דברים סודיים ביותר, סודיים, דברים מסווגים, הם מוצאים את דרכם אל העיתון, ואנחנו לא יכולים להמשיך ככה. אני מבין אותם. ולכן אמרתי לה, תפעלי. עברו כ-10 חודשים, עוד לא קיבלתי תשובה למכתב הזה, ואני אומר לך, אנחנו חיים במדינת כל יועמשיה, זה גם מתקשר לדיון הזה. אולי הלך לאיבוד בדואר. לא הבנתי. לא הלך לאיבוד, האותק התקבל, המכתב התקבל, קצינה. אגב, דוח הכבוד, מכיוון שיש בו פרוטוקול סודי, הונח באופן אישי בלשכת היועצת המשפטית לממשלה, דאגתי שמישהו מקצין הכנסת ייסע לשם, ויש פה פשוט ייעוץ משפטי מוטה, חד צדדי, שפועל כגורם פוליטי, שיש כאלה שמותר, ויש כאלה שאסור. זה בא לידי ביטוי גם באלימות, וגם בהסתה לאלימות. ראינו את זה בסוף השבוע. אז לפני ההסתה לאלימות, שנייה אחת ברשותך, בבקשה. יושב ראש הכנסת. בשעה האחרונה מתפרסם הפרשייה הגדולה שלקחה בן אדם ל-16 יום בתוך חדרי חקירות. הזוג אומר, טוב מותי מחיי, כותב השופט שכל העבירה שלו הייתה שהוא רצה להעביר את החומר לגורמים מדיניים, והעבירה של אותו אלי פלדשמיט זה שהוא נרמל את הידיעה הזו דרך גורם זר לכאורה. על זה מחזיקים במדינת ישראל? ואת את, את, את התלונה הגיש לא פחות ולא יותר הרמטכ"ל. באיזה מדינה אנחנו חיים? יושב ראש הכנסת. היום ונורא. אני רוצה להגיד לך, קראתי את הפרפרזה שהותרה לפרסום היום בשעה 4. קראתי אותה. אני חושב שיש פה פשוט, אני לא יודע באיזה מילים להתבטא, יש פה פשוט עבירה מטעם גורמי אכיפת החוק, שמבצעים מה שהם רוצים, עושים את זה בצורה... מה זה מה שהם רוצים? מה הם רוצים? מה הם רוצים? להחליף את השלטון? אני אגיד לך למה הכוונה. תראה, אני את הדברים שבהם מואשמים השניים, לא יודע אם הייתי בכלל מביא לכתב אישום או שזה עבירה משמעתית, או שזה בכלל לא עבירה. אבל בוודאי ובוודאי, ההתייחסות, ממש כמו אל מחבלים, עם הפלנלית, עם המניעת התייעצות בעורך דין, מי שמע דבר כזה? איפה שמענו דבר כזה? תגיד, למה הם לא עצרו עד היום אף אחד, אתה יודע, שלחו רחפני מעל הבית של נתניהו, עכשיו תצות תאורה, עקפו את בן גביר, אתה יודע, מדברים,
עקפו את בן גביר בסיבוב כבר. תראה, כולם מדברים על הפולסה דנורה של אביגדור אסקין, שזה היה חמור מאוד, וכולנו מגנים את זה, ומה שבן גביר עשה עם הסמל של הרכב, שגם כולנו מגנים, אבל האנשים האלה כבר עקפו את בן גביר ואת אביגדור אסקין בסיבוב. למה לא ננקטת נגדם שום סנקציה נגד האנשים האלה? כי מערכת אכיפת החוק ברשותה של היועצת המשפטית לממשלה פועלת כשחקן פוליטי. היא נחושה. היא מרגישה שהיא נלחמת על חייה, כן? חייה המקצועיים. שהיא חייבת להפיל את ראש הממשלה, את שלטון הימין, בעצם לסכל את רצון הבוחר. גם ראש השב"כ וגם ראש השב"כ וגם הרמטכ"ל, לפי הפרסומים של אלי פלדשמיט, נוגעים בדבר? אני אסתמך על הפרפרזה שקראת. אני אגיד לך על מה אני אסתמך. אני אסתמך על פרסום שפורסם לפיו חוקרי להב 433. כן, זה אותו גוף שבזמנו חקר את ראש הממשלה. אותו גוף אומר, אתם עושים מהפרשה הזאת משהו שהיא לא. יש פה פרשה לשיטתם, כן? נמוכה יחסית במדרג החומרה, נמוכה במדרג, ואתם הופכים את זה בשיטות המעצר ושיטות החקירה וזכות היוועצות, שזה סמכות של שבק, כן, למנוע את זכות ההיוועצות והפלנלית וכו'. אתם הופכים את זה למשהו הרבה יותר ממה שזה. ואז משאלת השאלה, אתה בצדק שואל את השאלה, מה המניעים? ואני לא יכול להימנע מהמחשבה שמדובר במניעים פוליטיים גרידה. אנחנו רואים את גם של ראש השבק וגם של הרמטכ"ל, כי ראש השבק מעורב עד צוואר בחקירה הזו, הרמטכ"ל הוא מגיש התלונה, ועד עכשיו הוא ממש כאילו ברח מהעניין הזה, הוא הגיש את התלונה, ככה כתוב בפרפרזה שקראנו. אני ברשותך אתבטא על מה שאני יודע, לא על מה שאני לא יודע. על מה שקראת בפרפרזה. אז אני יודע שמי שמוסמך לנהל חקירה כזאת ולפתוח חקירה כזאת בלשכת ראש הממשלה, נגד גורמים כה בכירים, זו היועצת המשפטית לממשלה, בליווי של פרקליטות המדינה. ואני חושב ששם תמונה הבעיה העיקרית. לא, אבל אתה הרי יודע, אתה באת ממצח, אתה יודע שאת החקירה ניהל השבק, את העניינים המשפטיים ניהל הפרקליטות, אבל את השבק, הוא לקחו את זה למרתפי השבק. הם ישבו בחדר 2x2, אזוקים ידיים ורגליים, פלנלית על העיניים, זה חקירות של נוחבה. חקירות של נוחבה. חקירות של נוחבה. זה חמור מאוד. אני חושב שזה אסור שיתנהל בצורה הזאת. מדינה דמוקרטית לא יכולה לאפשר חקירות על נושאים כאלה. תגיד, למה אתה לא... שיהיה ברור על מה מדובר. למה אתה לא לוקח את... למה אתה לא לוקח את סמכותך כיושב ראש הכנסת ומכנס את הכנסת לדיון מקיף בנושא הזה, שם את זה על השולחן, קבל עם ועדה. אין לי בכלל צל של ספק שהכנסת תעסוק בנושאים הללו. לא, שאתה תוביל, שאתה, יש הבדל בין זה שראש רשות יעשה את זה. יעקב, אתה מלווה את המערכת הפוליטית כבר הרבה שנים. יושב ראש הכנסת ככלל מאפשר קיום של דיונים, הוא לא מוביל אותם. יושב ראש הכנסת לא חותם על הצעות חוק, לא מוביל הצעות חוק. לא ביקשתי הצעת חוק, דיון. דיון במליאה, דיון במליאה שיעלו החקים, ותאמין לי, ירשמו לדיון הזה, 80 חקים. בשבועות הקרובים, אתה תשמע את החקים מתבטאים, פועלים, גם במסגרת ועדות הכנסת, גם במסגרת מליאת הכנסת, בהקשר הזה. שמה ידיעה מה... אזרחי ישראל ידעו. אני חושב שאזרחי ישראל היום נחלקים לשניים. אלה שיודעים שהייעוץ המשפטי לממשלה פועל בצורה פוליטית ולא בצורה חוקית, הוגנת, ראויה, כפי שצריך להיות, ואלה שזה לא מפריע להם. תראה. אלה שזה לא מפריע להם, כי זה משרת את הצד הפוליטי שלהם. כן, זה לא שהם לא יודעים, או זה... גם אומרים לא, לי... לא, אני לא חושב שיש מישהו שלא מבין אני, ולא רואה. תראה, אתה יודע מה מדהים פה? שגם בשיחות איתם הם אומרים, אנחנו יודעים, אבל אנחנו בעד. אנחנו בעד הפיכה צבאית, גם אומרים לי. אתה רואה, אבל אתה גם עורך דין, יושב ראש הכנסת, אוחנה. תבין את הטירוף הזה. פרקליט המדינה, אייסמן, זה עם התחתונים המנומרים, בניגוד לעמדת המשטרה. שמו אייסמן, אגב, עמית אייסמן. מה אמרתי? אייסמן? איימן, לא? לא, אמר אייסמן. איימן זה מאייניסס. בניגוד לעמדת המשטרה, הגיש ערר לעליון וגרם להיפוך הלכה אצל אותו שופט אלרון שאמרו לנו שהוא איש ימין,
הלכה משפטית שבגץ מעולם לא התערב בערר על מעצר ימים, ואני שואל, זה המקרה לשינוי הלכה? לא רצח, לא אונס, לא משהו דומה, זה המקרה לשינוי הלכה שהכניסו אותם? אני מודה שכעורך דין גם אני הרמתי גבה, לא רק בגלל זהות השופט, אלא גם בגלל שאני מכיר שבית משפט, כששתי הערכאות מתחתיו מורות לשחרר גם השלום, גם המחוזי, רק במקרים מאוד מאוד יוצאי דופן מתערב, אתה אומר לעולם לא, אני לא יודע אם לעולם לא, אבל לא, החוק קובע, מאוד מאוד החוק דופן. לא, החוק קובע במפורש שהוא מתערב לא, בערב. יש רשות עירו. כן, אבל הוא יכול להתערב רק אם זו הלכה, יש שם את הסעיף המדויק, שהוא קובע כן. רק אם זה הלכה עקרונית, הוא מתערב. אם זה לא משהו עקרוני, הוא לא מתערב. רק זה ממש מפורש, ואלרון שגה בו. אבל אני מצטרף להרמת הגבה, אני, כמובן, יש בדיון הזה דברים חסויים, אז אני לא יכול להתייחס למה שאני לא יודע. אז עכשיו אני רוצה לקחת אותך לעוד מקום, יש עכשיו ידיעה דרמטית, בית המשפט אישר לאלה שירו, בהם תת-אלוף בצהל, את אותם זיקוקים, שדרך אגב, אמר לי חבר היום בבוקר מהשייטת, שקשה מאוד להשיג את הזיקוקים האלה, מי שלוקח אותם זה רק אנשים שיש להם הסמכתאות, זה כמעט כלי נשק, לא כמעט, זה כלי נשק. איך אמר זהו, זה הצבא שלהם. רגע, והם נותנים להם כבר בערב לראות עורך דין. לאלה 16 יום לא נתנו לראות עורך דין, ולפה נותנים להם לראות עורך דין. מי ישפוט אותם? לגמרי, אתה יודע, הכתובת הייתה על הקירות, על הכבישים, בהפגנות, במחאות, ההסתה לאלימות פשוט הגיעה לשיאים שאני לא חושב שנראו כמותם, לא נראו כמותם. אני אגב מטריע בעניין הזה 3 שנים, מאז שפניתי ליועץ המשפטי אז, מנדלבליט, שלא טיפל, לא טיפל, והמערכת לא מטפלת, נתנו לזה פשוט לגדול פרא, עד שזה מגיע לירי, לעבר בית ראש הממשלה. עכשיו, כשאני כותב ירי, אז אומרים לי, אפשר לחשוב, זה בסך הכל פצצות תאורה. לא מבינים שא', זה יכול להמית, כן, אם זה פוגע במקומות מסוימים, אבל ב', מה שהיום פצצות תאורה, מחר יהיה משהו אחר. לא ברור? זה? פצצת תאורה? לא ברור שזה... אני יכול להגיד לך בצורה ברורה, מה שדיברו היום. אם הפצצת תאורה... שזה נשק שלקחו מצהל, זה נשק של... יכולים אחר לקחת משהו אחר. דרך אגב, זה בוודאות נלקח מחיל הים. אז בחר כמה חיילים איזשהו סיירת, יכולים לכבוש, מדברים... יכולים לכבוש את הבית בקסריה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך שאם הפצצה תאורה הזאת היא פוגעת במחל גז, אני אומר לך את זה בידיעה, זה מפוצץ את כל הבית. עכשיו, בפגיעה ישירה במחל הגז... האם לא. האנשים האלה יחכו באותו לא. אופן? אתה כבר אומר שלא. לא, אני אומר את זה בוודאות שלא. כן. תגיד. ולכן, יש לנו אנחנו בעיה. אנחנו ראינו שגנץ, ואני חושב שגם לפיד גינו את העניין הזה. יאללה, יאללה. האם שמענו משהו? יאללה, יאללה. האם שמענו משהו? לא. תגיד. האם שמענו משהו מהיום? אתה תלחץ את ידו, אמנם הוא אב שקול, של ולדמן, שהוציא כרזה פעם בהתחלה עם היד האדומה, עם הדם, ואתמול בלילה בוגד לבנימין נתניהו? גועל נפש. ראית את זה, יושב ראש הכנסת? אתמול בלילה לא ראיתי את זה. אני ראיתי את הכרזה ואת הגועל נפש. עזוב, אני שואל אותו. לא ראיתי את זה, אבל אני חוזר ואומר, וזה דבר שאנחנו כולנו צריכים לגזור וגם לזכור וגם לגזור על עצמנו, אנחנו חייבים להרגיע את השיח האלים. חייבים, חייבים, חייבים. איך תרגיע? אנחנו נגיע פה לשפיכות דמים. זו הסכנה הגדולה. תראה, מה שמרגיע... היינו במצב הזה בעבר, שלא נהיה בו גם בעתיד. דרך אגב, כותב לי חבר... שבכינון ישיר, חבר מאוד מוסמך מהשייטת, שבכינון ישיר, אני אמרתי, זה מפוצץ בלוני גז, כינון ישיר, אם זה פוגע בך, זה הורג אותך. אם זה פגע, נגיד במאפתח תראה, היה, שזה היה כמה מטרים ממנו, זה הורג. תראה, כולנו היינו בסרט הזה, לצערנו, ברצח רבין, וכולנו מספיק מבוגרים כדי לזכור שנשבענו שלא נגיע למקומות האלה. תשמע, אתה יודע, המילה, אני... השורש בית גימל דלת יצא מהלך נכון? לחיים. עכשיו תראה, למה בית גימל דלת, למה בית גימל דלת ונאצי? רגע, הוא חזר בענק. ונאצי ונון א' צדי קיוד. אתה יודע שהיום אני עברתי ברחוב סלמה בתל אביב, ראיתי גרפיטי ענק, ביבי בוגד. אחר כך נסעתי לפה באיילון, ראיתי על... לא, ביבי רוצח, סליחה, בסלמה. באיילון יש על הכביש גרפיטי שרואים שהוא כבר הרבה זמן שם, ולא ניקו אותו, ביבי בוגד.
אנחנו היינו בסרט הזה כבר, וזה נגמר ברצח ראש ממשלה, ואנחנו נשבענו שלא נהיה שם. אתה יודע מה חמור פה? ולתארי ההיסטוריה חוזרת, ואם המערכות, ובראשן הייעוץ המשפטי לממשלה ומערכת אכיפת החוק, לא התעוררו, אנחנו חלילה... אתה קורא לחבריך, השרים בממשלה, לפעול להדחתה של היועצת המשפטית לממשלה, ושל פרקליט המדינה אייסמן, ושל המשנה של הגיל לימון? היית שר משפטים. אני אומר שהיא לא ראויה, וההתנהלות שלה היא פוליטית מוטט וחד צדדית. עכשיו אני רוצה להזכיר לך שהעניין הוא מוסדי, לא זהות היועמ"ש, אלא מהות היועמ"ש. כי אך לא מזמן, בוא נזכור, שהיה לנו יועץ משפטי עם זקן וכיפה, מהמקום הנכון, מה שנקרא. ממש לא. לא, אתה יודע, מזכיר ממשלה של ראש הממשלה, עבד איתו 3 שנים בצמידות, ואולי יותר חשוב, נפגע על ידי המערכת. הוא אמר לפרקליטות, אתם תופרים תיקים, אתם מדליפים, אתם פועלים בצורה פושעת. אמר את זה, כתוב אגב בעתירה שלו לפגץ. ואני שואל אותך יעקב, האם המצב היה יותר טוב? לא, לכן, מה שצריך לעשות זה להסדיר אחת ולתמיד 76 שנה. אתה בעד הרפורמה? אתה בעד החזרת, הרפורמה? אתה בעד החזרת הרפורמה לחקיקה בכנסת, נגיד בקטנה, להפריד את תפקיד היועץ מהתובע? אני, קודם כל, אף אחד, אני חושב, לא, אף אחד לא נסוג מההכרה בכך שחייבים לעשות בת מדינת ישראל ביחסים שבין מערכת המשפט למערכות האחרות. אתה עוד זכית לעבוד, יעקב, עם אחד ממורנו ורבנו, איש, אולי איש אחד, אחד האנשים שהכי אהבתי בפוליטיקה הישראלית, דוד לוי. אני חושב שאילו הוא היה צריך להוביל, עליו השלום כמובן, אילו הוא היה צריך להוביל את השינוי הזה, אני חושב שהוא היה עושה זאת בצורה שונה, נאמר כך. ואכן, אני חושב שצריך לעשות את השינוי. הוא היה גם מצליח, הזה. אבל הוא הקדים את זמנו, לצערי הרב והגדול. אז אני כן, אני, לשאלתך, אני חושב שחייבים לעשות את השינויים הללו, אבל אחרת. חבר הכנסת, אמיר אוחנה, יושב ראש הכנסת, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. דוחקים בנו כזמנך קצת.